תמי, שלום. צהריים טובים. ערב טוב. ערב טוב. התלמידה, איפה נעלם? את איתי? תמי. ערב טוב. ערב טוב. התנתקנו לרגע. היית פה, היית פה ונעלם, לא הבנתי מה קרה. טוב. יכול להיות שתהיה לבד פה. אחלה. זמירה אמרה שהיא ביקשה לדחות לשבע ברבע, אבל זה גם יפית אמרה שהיא עובדת היום עד שבע, אז תאחר. היא ביקשה. נדיה תבוא. בוא נראה, עוד לא שבע ורבע. עוד שתי דקות. יפית אמרה, אני לא אצטרף היום. אז יש לנו אופרה, דרורה לא תהיה היום, עדיין בשבעה. מתי קמים? זה נדמה לי היה יום ראשון. אולי אני אלך מחר. בשבוע הבא בטוח איתי. ואני אלך מחר. טוב. אז זהו, אני אתחיל איתך, אין אף אחד אחר. חצר לך. כן. נראה מה. עכשיו 7:14. עוד דקה. נחכה כמה דקות. אתה תשלח לי את הכתובת שלה? כן. טוב, אנחנו עדיין לבד, במקליטים. כן. אני יכול להיות שיהיה לך שיעור פרטי היום. אחלה, סוף סוף. נתחיל מ-7:15. עכשיו 7:15. טוב, ברוכים הבאים לשיעור הערבית. כפי שביקשתם, היום דחיתי את התחלת השיעור. זה 7:15. הנה, זמירה. לא שומעתי על מיוט. לא, היא עדיין. היי, זמירה. אהלן. כפי שבאת. אנחנו היום קצת מצומצמים. יפית אמרה שלא מגיעה. כן. דרורה, לצערי, לצערה, בעלה נפטר. אוי! כן, לא נעים. היא סיפרה לי שהיא היה חולה כבר הרבה זמן. אוי! לא משנה, אז... מסכנה. לא משנה, הלכתי לנחם. זה היה צפוי? כן. בשיבה טובה. אז היא תצטרף אלינו שבוע הבא. אבל אני מקווה שנדיה ואופה יצטרפו עוד מעט. אוקיי, שלא תדע צער. טוב, אני היום רציתי שנלמד עוד חדשה, מאוד ידידותית, לא מסובכת. הנה, אני איתך. טוב, אני אתחיל, וכשאסתפו אני... כן, לא כדאי להתעכב, כן, בטח. אז תפתחו בבקשה בספר בעמוד 51. 51? כן, 51. אוקיי. נא. מדובר באות, השם שלה בערבית זה נון. נון. עכשיו, למה אות נון היא ידידותית?
כי היא משלימה לנו את החמישייה שנראות בצורה זהה, חמשת האותיות שנראים בצורה זהה, שכולם, הבדל ביניהם הוא רק נקודות. סליחה. אז זה הנון. עכשיו, האות נון, בתחילת המילה, תסתכלו איך היא נראית, תסתכלו בחלון השני, רגע, שזמירה תהיה איתנו. כן, אני איתכם. אוקיי, אז בחלון השני, תראו איך נראית נון בדפוס, וגם בכתב יד, שזה מאוד דומה, בתחילת המילה ובאמצע המילה. זה מה זה מזכיר לנו? איתה. יפה, יפה. מה יש לנו עוד חוץ מיתה? יש לנו בה. עוד? מה עוד יש לנו? תה, יא ו... בה. בה, יפה. ומה עוד? עוד יש לנו תה. ה זה משהו אחר. ה זה הכי משוגע שיש. אז יא, בה. זה צריך להיות עם שתי קווים, רגע, אז זה ככה, בה. יש לנו בה זה נקודה למעלה, נכון? בה נקודה למעלה. כן. למטה. בה למטה. תה למעלה. תה למעלה. רגע, רגע, בוא נעשה סדר. עכשיו למטה, נקודה אחת זה בה. שתי נקודות זה... תה. יא. יא. אנחנו מדברים למטה, נקודה אחת זה בה. שתי נקודות זה יא. עכשיו נלך למעלה. הנקודה למעלה זה... תה. נון. נא. אנחנו לומדים היום. שלום, אוכרה. ולמטה? לא, יש שתי נקודות. שראינו לוויצ'וק, אי. שתי נקודות יש. תורידי טיפה, כן? אוקיי. לא טוב. רגע, שתמרכז את הפנים שלה. יופי. עופרה, תפתחי בבקשה בעמוד 51. גם נדיה משתתפת. כן. עופרה, לא רואים את הפנים שלך. אהלן, נדיה. אהלן. השלומי. יופי. מליחה, קולים מליחה. אלחמדלילה. אלחמדלילה ושוכר, כל עוד. אוקיי, בנות. נדיה, תפתחי עמוד 51, בבקשה. עמוד 51. 51? واحد وخمسين. واحد وخمسين. נון, נון, יום נון, נדיה. בדיוק, נון חתר נדיה. רגע. הוא מסדר לה. אוקיי. עכשיו, מה שאמרנו, שהאות נון היא אות מאוד ידידותית, וכי למה? תסתכלו בבקשה בחלון השני, בעמוד הזה, ב-51, ותראו איך נון כתובה, איך צריך לכתוב אותה בתחילת מילה, באמצע מילה, ומה זה מזכיר לנו? מזכיר לנו עוד הרבה אותיות שנראות בדיוק אותו דבר, בהן. ואני אקרא אותה ונראה כמה אתן זוכרות. אוקיי? הצורה הזאת עם נקודה אחת למטה זה האות בא. הצורה הזאת עם שתי נקודות למטה יא. יא. יא.
עכשיו, הצורה הזאת, נקודה אחת למעלה, זה מה שאנחנו לומדים היום, שזה האות נון, קוראים לשם של האות הזאת, שתי נקודות למעלה, זה ככה, ושלוש נקודות למעלה יש לנו, זה האות סא, כמו סינק באנגלית, סא. TH. TH, אבל TH יכול להיות גם זה, אז זה סא, סא. אני חוזר, למעלה שלוש נקודות זה סא, שתי נקודות זה תא, נקודה אחת זה נון. למטה, נקודה אחת זה בא, שתי נקודות זה יא. אוקיי, כולן נראות בדיוק, בדיוק אותו דבר בתחילת המילה ובאמצע המילה. אוקיי? רגע, אני רוצה להיות בטוחה שהבנתי. נון כותבים כמו תא, רק עם נקודה אחת למעלה? נכון מאוד. נכון מאוד. טוב. את איתנו, יקירתי? היא לא איתנו. טוב, לא משנה. עכשיו, זה הצורה של הנון כשהיא בתחילת מילה, או באמצע מילה כשלפניה יש עוד שם מתחברת, אוקיי? נון בתחילת מילה או באמצע מילה שלפני כן יש עוד שם מתחברת, אוקיי? מה שיש לנו באמצע. עכשיו, יש לנו עוד צורה של נון, שנון שהיא בצורה סופית, לא מחוברת, או מה שנקרא, נגיד, חופשית, בצורה חופשית. עכשיו, איך כותבים את הנון הזו? הצורה שלה זה לא כאילו חצי מעגל, זה חצי מעגל ועוד קצת. אני אתן לכם, אני אעשה את זה בצורת שנייה, אני רוצה לצייר לכם את זה. שימו לב, נגיד שזה עיגול, עכשיו אתם לא חותכים אותו באמצע, חותכים אותו בשני שליש. אני אעשה אותו, נסתדל לעשות אותו יותר טוב. חותכים אותו בשני שליש, לא באמצע. עכשיו אני אנסה לכתוב את זה פה, ותסלחו לי על הכתיבה עם העכבר. אוקיי? זה הנון. כלומר, אנחנו לא חותכים עיגול באמצע, אלא חותכים אותו, נגיד, בשני שליש העליון, אוקיי? עכשיו, זה הנון, ואמרתי לכם משהו, ותזכרו את זה, זה יעזור לנו גם בהמשך, אותיות שלא מתחברות, שהן בצורה לא מחוברת, בדרך כלל הן מעל הקו. אותיות שהן כן מחוברות, הן בדרך כלל מתחת לקו. כלומר, אותה נון, אם אני כותב אותה כאות אחרונה במילה, אז היא בצורה כזאת, ואנחנו יורדים למטה, בנקודה פה. וזה נכון לגבי כמעט כל האותיות, אוקיי? זה בצורה שהיא חופשייה. למשל, אני כותב אנה, אז אני כותב אליף, ונון, אני כותב אותה למעלה, אוקיי? אבל אם אני רוצה לכתוב, למשל, נגיד, אני כותב בן, נגיד, יש מילה כזאת, אז זאת הבאה וזאת הנון, אוקיי? אז אם היא מחוברת, היא מתחת לקו, ואם היא חופשייה, לא מחוברת, אז היא מעל הקו, אוקיי? עכשיו הצורה, כמו שראיתם, ככה בכתיבה הצולעת שלי, זה, ותסתכלו בספר, תראו איך זה נראה, גם בחלון השני, אוקיי? איזה עמוד אנחנו מסתכלים? 51 כל הזמן. תודה.
אוקיי? אז הנון זה חצי עיגול, אבל עם קצת נטייה למעלה, זה הנון. עכשיו תזכרו את ההבדל בין זה לבין המשפחה של בתעתה. את המשפחה של בתעתה זה נראה כמו סירה, כמו אליפס כזה, חצי אליפס, אוקיי? זה אותו דבר, לא? לא. הבתעתה נראה ככה. אוקיי. לעומת הנון שזה יותר עיגולי, אוקיי? אוקיי. אז להבדיל. עכשיו, אבל אין לנו, נון אין לה אחיות. אין עוד, למשל, משהו כמו נון עם עוד נקודות, אין דבר כזה. נון היא לבד. הבא תעשה, יש, זה שלישייה, שלוש אחיות, אוקיי? אז זה מה שנראה, בואו נסתכל. כתוב, לא משנה מה כתוב פה, הוא מסביר איך נראית את הנון שהיא דומה לבתעתה יא בתחילה ובאמצע המילה. אוקיי? עכשיו בוא נראה, נתחיל, תנסי תמי, תרגיל מספר אחד למשל, תגידי לי איפה נמצאת הנון במילה הראשונה? איפה זה תרגיל מספר? רגע. בתחתית של... איפה נמצא מה? הנון, איפה היא נמצאת? במילה הראשונה. במילה הראשונה היא נמצאת בסוף. יפה מאוד. עכשיו יש לנו עוד נון? כן. בטח. איפה? יש לנו עוד נון מה... רגע. באמצע, בשורה השנייה? לא, לא, בשורה העליונה. בשורה העליונה, מתחיל מילה ראשונה. יש לנו נון פעמיים. חמישון. באות השנייה, התכוונתי. מצוין, מצוין. באות השנייה היא גם כן נון, ואות האחרונה גם נון. במילה השנייה, איפה את רואה נון? אנחנו רואים גם באות הראשונה. יפה מאוד, רק באות הראשונה. מצוין, מצוין. באות השלישית, במילה השלישית? אות השנייה. אות השנייה. מצוין, מצוין. אוקיי, בואי נראה, אופרה, איפה את רואה נון במילה הרביעית? בהתחלה, באות הראשונה. נכון, באות הראשונה. ובמילה הבאה, החמישית? זה האות האחרונה. יוצא מן הכלל. ובמילה הבאה? לא בטוחה שאני רואה, לא נראה לי. לאט לאט. זה אולי האות השלישית, אבל... כן. בדיוק אות השלישית. לא יכול להיות שזאת אות אחרת, זאת אות היחידה שיש לה נקודה למעלה. אנחנו תקף נראה את זה, כן? כלומר, לא תקף, אנחנו נראה את זה בהמשך, שאין עוד עוד נראית כמו בתעתה ויש לה נקודה. אז זה אליף שמחברת, אוקיי? המילה הבאה, יש לנו נון? לא. מילה אחרונה, יש לנו נון? לא. במילה האחרונה יש, אבל במילה שלפניה אין. אוקיי, במילה האחרונה איפה את רואה את הנון? בסוף. בסוף, יוצא מן הכלל. זמירה, אני רוצה לתת לך משהו קשה, כי אני סומך עליי. אני רוצה שתקראי, וזה מאוד קשה, ואני אעזור לך, את המילה הראשונה בשורה הזאת. אוקיי, רגע, בנייתונה. אוקיי, עכשיו תקראי את כל המילה. בעיה. לא, לא, לא. נא. רגע, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. Okay.
נא, בענה, נכון? נכון. בעני... בעני... תו... בעני תו... בעני תו... נא. אוקיי, זה בעני תונה. בעני תונה. זמירה, ממש מילה קשה, מילה קשה. למה? יש לנו, תראו, רצף של 1, 2, 3, 4, קודם כל, אותה צורה של אותיות, שמה שמבדיל ביניהן הוא רק הנקודות ומיקומן. נכון. וזה יכול לבלבל. אז מה שאת עשית, ובצדק, לקחת אות אחרי אות, ואת הגעת מצוין, גם אפילו נתת את הדגש, את השדה על הנון, לבני תונה. נה. אוקיי, מצוין. תנסי גם את המילה השנייה, נראה. אוקיי. רגע, עכשיו. למעלה. למעלה זה נא. אבל זה... לא, ני, ני. סליחה, ני. יא, ניא. ניא, רגע, ועוד למטה, ניא. תא? לא, לא. לא, זה... לבד. אה, ניא. ניה, רגע למטה, ניה בא? ניה בא? כן, כן, תמשיך. ניה בא, יו? לא. ניה בא, תו? ניה בא, תו? ה. ניה בא, תא. וביחד? ניה בא, תו, ה. ניה בא, תו, ה. את באמת... מצליחה, כל הכבוד, באמת כל הכבוד. נהיה בטוה, מה זה נהיה בטוה? נהיה בטוה זה כאילו מייצגת אותה. אה, יפה. זה למשל, אתם מכירים את המילה נאב או נוואב, זה חברי כנסת. נהיה בטוה. למשל, אני הולך במקומך לאיזה אירוע, אני הולך בלניאבה, כאילו במקומך. אה, נציגך. נהיה בטוה במקומה. Okay. מייצג אותה. מייצגת אותה, כן, כאילו. נהיה בטוחה. אופרה, אני אסתכל ואני אגיד לך, תנסי לקרוא, סליחה, סליחה רגע, אופרה, נדיה, הזנחתי אותך, אני מתנצל. תנסי לקרוא את המילה השלישית. מה זה? רגע, נא... לא, את המילה השלישית תנסי לקרוא אותך. השלישית. רגע, איזה עוד זאת? זה מילה מ... דה, דה, זה נכון? זה כמו דה, אבל יש לה נקודה, אז מה היא? אה, זה... אבל יש לה רמה עכשיו. כן, זה... לא, לא, רמה, מה עושה רמה? זו. זו... רמה, אוי, שכחתי את הכל, זו... עכשיו, האות השנייה זה מה שלמדנו היום. זו... נו... נו, או, זה לא או, או, לא, נו, נו, מעריכה, זו נו, זו נו, זו נו, אוי, שכחתי את האותיות. האות, עכשיו סתכלי אליי, סתכלי אליי, נדיה. יש לנו אותה צורה עם חמש אותיות, אוקיי? עכשיו אני אעשה לך ככה חידה, אוקיי? אותה צורה הזאת, שיש לנו בא, תא, סא, נון ויא, אוקיי? מה שמבדיל ביניהם זה רק מיקום הנקודות ומספרן, אוקיי? אל תעתיקי, תסתכלי עליי. נו. אוקיי, נקודה למטה, מה זה? בא. יפה, שתי נקודות למעלה, מה? תא. שתי נקודות למטה? שכחתי. יא. יא. אה, יא, נכון. נקודה למעלה? נא. נון, יפה. כן, שלוש נקודות למעלה? סא. שלוש נקודות למטה? למטה? אין, אין, סתם, סתם, סתם. סתם אני צוחק איתך. גם ככה אני לא זוכרת כלום, יו. טוב. ואני מוכרחה ללמוד. אוקיי, עכשיו... רגע, אין שלוש נקודות למטה? אין, אין, אין שלוש. אין, הוא צחק איתה. אז רגע, אז יש למעלה שלוש נקודות? כן, שלוש נקודות למעלה זה סא. אנחנו סיכמנו. זה TH. אז זה סא. כמו סינק.
אז רגע, אז זה זנו ב... לא, לא, רגע, קודם כל, לאט לאט, את תקחי את האות הראשונה, הסכמנו שזה יהיה זל, נכון, זה? ויש לה זמה, אז מה אנחנו אומרים? זו, זו. עכשיו, זו נו, זו נו, זו נו, בא, יש לה גם במה? דונו בוהו. דונו בוהו. אשמתו? דונו בוהו. דונו בוהו, האשמה שלו. אשמות. אשמותיו. אשמותיו. דונו בוהו. אם אני מדבר ביחיד זה דם בוהו. ברבים זה דונו בוהו. אוקיי? אוקיי, זה בסדר. רק את האותיות אני לא זוכרת. עכשיו רק אני מבקש שאחת מכן קוראת, אז היתר לא לנסות. אז אני אעבור לשותק. אני לא... אוקיי, אופרה, תנסי לקרוא את המילה הבאה, וזה לא פשוט, אבל אני סומך עלייך. האות הראשונה היא... מה למדנו היום? נון, כן. אוקיי, מה יש לה? איזה תנועה יש לה? יש לה פתחה, נכון? תסתכלי עליי רגע. עכשיו, אחרי הנון יש לנו וואו, נכון? עכשיו אנחנו בדילמה, מה אנחנו עושים עם הוואו הזה? האם אנחנו צריכים לבטא אותה כמו עיצור, או שאנחנו קוראים לה אם קריאה והיא באה להאריך משהו. אבל להיות בהן... שאתה שאתה. אנחנו אמרנו משהו, אם אתם זוכרות. אמרנו יש שלוש זוגות. אליף בזוגה זה פתחה. יא בזוגה זה כסרה. וואו זה בזוגה זה רמה. עכשיו פה אין לנו רמה, נכון? על הנון יש לנו פתחה. אז כבר יש לנו כבר ביטחון שהוואו הזאת היא עצוב, כלומר צריך לקרוא אותה. עכשיו, מה יש לה עליה? כלומר זה עוד מן המניין. עכשיו יש עליה שדה עם פתחה. נכון. אז איך אנחנו... נוואר... תא. יפה מאוד, תקריא את כל המילה עכשיו. נווארטה. אתם יודעים מה זה נווארטה? הארטה. יפה מאוד. אנחנו אומרים סבח אל חיר, התקובה זה סבח הנור. נור זה אור. אוקיי, נווארטה זה הארטה. הנכד שלי קוראים לו נורי. נורי. אוקיי, תקריא את המילה הבאה, לא, מילה הבאה לא. אוקיי, תמי, תנסי לקרוא את המילה הבאה, שהיא לא ממש קשה. זה? לא, אין לה נקודה, נכון? לא, יש לה. זה כמו זווית. לא, לא, את המילה הזאת לא קוראים. לא, את הבאה. תקראי את המילה הבאה, אפילו 2-4. אה, זה אחריה. מילה שישית מתחילת השורה. אוקיי. אז יש לנו די. יפה מאוד. נכון? די ארוכה, למה? כי יש לנו גם יא שמעריכה. נכון, זה די. עכשיו האות הבאה, האות השלישית היא? תא. לא, זה מה שלמדנו היום, שזה? נון. אוקיי. מה יש לנו על הנון? פת. איך קוראים לתנועה הזאת? פתחה, יפה מאוד. פתחה, פתחה. דינה. די נא, אבל מעריכים כי יש לה אליף, אז די נא, דינה, ביחד, דינה, דינה, תגיד מה זה דינה, נכון? זה הכסף בעיראק, קוראים לו דינה, כמו ששקל בישראל, אוקיי, דינה, עכשיו תקריא את המילה הבאה, זה דו, וזה... וואי, שכחתי מה זה עם הנקודה למטה, זה השדה, יש לנו את השדה, נכון? אבל קודם כל איזה עוד זו? זה... נא.
לא, נא זה נקודה למעלה, זה נקודה נכון. למטה. נכון, זה יא, סליחה, זה יא. יא זה שתי נקודות למטה. יופי, נהדר. לא, אבל זה נקודה וזה נראה כמו סירה. זה בא, סליחה. יפה, בא. יש לנו יופי. את השלישייה הזאת, המשפחה של שלישייה שהן בא, נקודה למטה, תא, שתי נקודות למעלה, סא, שלוש נקודות למעלה. עכשיו, שימי לב פה, האות הזאת היא לא מחוברת, אז יש לה את הצורה הזאת, היא לא יכולה להיות יא, כי יא אז יש לה צורה אחרת לגמרי כשהיא לא מחוברת. אז תנסי עכשיו לקרוא את המילה. דוב, מה זה? דוב, יפה מאוד שזה דוב. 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 עכשיו את המילה האחרונה, זה לא כל כך פשוט, נסתה. אז... יש לנו את הבא. לא לדבר, כן, בא. בא. ויש... בטן. מה זה, בטן? לא, שתי נקודות למטה זה... יא. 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 ויש לנו עליה סיכון, נכון? נכון. אז לא, לא, לא... זה כמו שוונה. נכון. ביינה. ביינה. בינה. בינה. כי הלנון גם יש לנו פתחה. בין לבין. בינה זה כמו בין לבין, אוקיי? בינה. נעתי. אוקיי? כן. אוקיי. נלך זמירה, בבקשה, תרגיל שתיים למטה. כן. רגע, רגע. אנא, אנא, זה כאנן, כאילו פעמיים נון, כאילו. אנא. לא, לא, לא. לא, אבל זה לא אנא. זה אנא, אבל לא אנא. יש ומנה שם. תנסי, תקף אני אסביר. יש אליף, אליף עם פתח, ונון עם שדה ואה. אז נגיד, איך את קוראת את זה? אנא. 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 לא, זה לא מעריכים. אני רוצה להסביר עוד פעם. שדה אומרת, אנחנו חוזרים על האות פעמיים. אבל איך אני עושה את זה? אננה? לא, לא אננה, לא. אנחנו, בפעם הראשונה, אנחנו עושים איזה מיוט. אנ. אנא. לא, סליחה, פעם הראשונה זה רק... נון היא בסיכון, אנ. אנ. בפעם השנייה יש לנו פתחה, אז אנ, נא. אנ, נא. אוקיי? אנ. נגיד שזה עם ומה זה אנ, נו. אנ. עם כסרה זה אנ, נא. לא צריך, לא צריך להאריך. אנ, נא. אנ, נא. אנ, נא. אוקיי? זה איך שאומרים בעברית? ש. ש. אוקיי. שכך וכך. תקראי את המילה השנייה. אני? כן, כן. דה. מה אמרת עכשיו? רגע. יש לה נקודה, שימו דב. רגע, דה זה בלי נקודה, ואם נקודה זה ו. זה ו, ו, לא ו. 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 ו, כן. ו. נב. נב. וביחד זה? דנב. זנב, שזה... זנב. זנב. זנב, זנב. נדיה, תקריאי בבקשה. בנת. מצוין. ואחר כך טין. מצוין, כל הכבוד, כל הכבוד. תאחרו את הדף, בבקשה. יש לנו פה כתוב, מה שתראו בספר הזה כמעט בכל שיעור, יש כזה מעין חלון כזה, בצבע כזה בז', יש פה, קוראים לזה מופרדת משום מה, אבל זה אוסר מילים, אוקיי? אז אופרה, תתחיל לקרוא בבקשה את העמודה הראשונה. אנה. אנתה. לא, לא, עוד פעם את הראשונה. אנה. אנה, פשוט. זה בלי דגש. אנא, תמשיכי. אנתה.
פשוט, אנטה, כן. אנטה זה אתה. אנט. אנטי. יפה, את, תמשיכי. ביינה. מצוין, ביינה. בבקשה שמישהי קוראת, היתר בשקט. הלאה. אבן. לא, התחלת בי, זה בסדר. אל תשני, ברגע שהחלטת שזה בי, אל תשני את זה. האות השנייה מה היא? בית. לא, בית זה האות הראשונה. האות השנייה, נקודה אלומנה. אנחנו מדברים על שני דברים שונים. אני אמרתי את האבן. אבן, אוקיי. המילה הבאה. עכשיו זה... בינט. מצוין, בין. וברבים? בנה. בנה, לא. בנת. בנת, יפה. עוד פעם, אני מבקש אם מישהי קוראת, היתר בשקט. תמשיכי הלאה. איינה. איינה זה איפה, יפה מאוד. ו... זיתון. כל הכבוד. מילה אחרונה. זה היי. זה מעל ההי, אני לא רואה. הונה. מצוין. הונה זה פה, אוקיי? יפה מאוד. נדיה, תמשיכי בעמודה השנייה. אנואר, יפה מאוד. הוואו הזאת, שוב, אתם זוכרות, אמרנו ככה, וואו יכולה להאריך רק עם האות שלפניה יש לה דמה. פה במקרה זה הנון היא עם סיכון, אז היא לא יכולה להיות. אז ביחד זה אנואר, תמשיכי. אוזון. מצוין, שזה אוזן. נורה. יפה, נורה. לא היה לך מקום, כאילו, את רואה את הוואו, אחרי הנון, הנון עם כמה, זה בא להאריך, זה נו, רא עם פתחה, אחר כך א' שבא להאריך, אז נורה. נורה או נורה, זה שם. כן, הלאה. איראן. מצוין, איראן. אוקיי, הלאה. נתניה, אוקיי, הלאה. נהריה. מצוין, נהריה, כל הכבוד, הלאה. לא, זה קסרה, שימי לב. קסרה. הינד. קסרה מה זה? מה עושה? כמו חיריק. הינד. הינד, יפה, הינד. שזה שם. הינד. כן. אוקיי, הלאה. הרון. הרון, בערבית זה הרון, יפה מאוד. מילה אחרונה. טין. מצוין. בנות, ממש אני מופתע לטובה, כל הכבוד. עכשיו בוא נראה תרגיל 4 בעמוד 53. תמי, תנסי לקרוא בבקשה, מספר 1. רגע. הוא... לא, מתחילה במספר 1, כן?
בעמוד 53? כן, כן. אבל אלף, מה יש לנו? המזה עין? יש לנו פתחה ויש לנו את ה... המזה, אוקיי. עכשיו, מה אנחנו עושים עם ההמזה הזאת והפתחה? אה, אנחנו מעריכים את האר. תמשיכי חזרה. האות השנייה היא מה שלמדנו היום. נון. נון. מה יש לה? אנה. אבל אין לנו דגש. אין לנו שדה. זה לא אנה, אלא אנה. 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 אוקיי, תמשיכי את המילה השנייה. פה זה? את הצורה הזאת את זוכרת. זה ה, זה ה, זה... ה, יפה מאוד, ה. ומה יש לה? יש לה את ה... במנה. בוא נחזור על זה עוד פעם, שימו לב אליי. במנה. נכון, במנה. קו אלכסוני קצר מעל האות, זה פתחה. מה עושה פתחה? פתח. כמו פתח. קו אלכסוני קצר מתחת לאות, זה כסרה. מה עושה כסרה? אי, כמו חירי. עכשיו נשאר לנו עוד אחד, משהו שנראה כמו וואו קטנה, ותמיד זה מעל האות, ועושה לנו או, וזה קוראים לזה ומה, פתחה, כסרה, ומה, פתחה, כסרה, ומה. עכשיו אם אין לנו תנועה, לא אחת מתוך השלושה, וזה כמו שבנה, אז יש לנו עיגול כזה כמו אפס, וקוראים לזה סוכון, אוקיי? עכשיו אם יש לנו דגש, יש לנו את ה-W הזה הקטן, זה קוראים לזה שדה. אז השדה לא באה לבד, זה שדה עם פתחה, שדה עם כסרה, שדה עם ומה וכך הלאה. עכשיו נחזור לתרגיל הזה, אז יש לנו את הראשון, זה אליף עם פתחה, נון עם פתחה עם אליף, אז אנה, והמילה השנייה זה ה, שיש לה ומה. ומה עושה לנו הוומה? או. או, יפה. אז יש לנו היי, אז מה אנחנו עושים? אז זה הוא. הוא. מה האות השנייה במילה הזאת? זה מה שלמדנו היום? זה הנון. נון. עכשיו יש לה פתחה, נכון? נכון. יש לה הליף כמעריכה, אז הונה. הונה. יפה מאוד. הונה, מי יודע מה זה הונה? כאן. כאן. יפה מאוד. אז תקראי את שני המילים האלה ביחד, תמי. רגע, מההתחלה. שכחתי את המילה הראשונה, חכו. אז שכחתי עם א', פתחה זה א', אחר כך המילה האות שלמד מימון עם פתחה, עם אליף, אז אנא. אנא, הונא. אני פה. מצוין. אוקיי. זמירה, תנסי מספר 2, בבקשה. אנטה בידאווי, אנטה בידאווי. לא בי, יש לנו פתחה על אלבא. אנטה בדאווי. יפה. עכשיו שימו לב, מה זה אנטה? אנטה, הבנו, אתה. עכשיו שאני שם אליף לפני המילה הראשונה במשפט, אני הופך את המשפט לשאלה. האם אתה? בדיוק. האם במקום להגיד הל אנת בדווי, שאני יכול להגיד רק האנת בדווי, האנת, כן? או אני יכול אפילו להגיד לו הבדווי אנת, גם כן מותר. אני שם פשוט א' לפני המילה הראשונה. אז האנת בדווי, עכשיו זה לא בדווי, זה בדווי. למה? את רואה שדה עמליה? השדה הזאת זה כאילו שדה על הסיכון. אז אנחנו שומעים כאילו את האות הזאת פעמיים בסוכון, תנסו לחשוב, בדווי, יהודי, דורזי, כן? זה קורא, אוקיי. תקראי את המספר 3 גם, בבקשה, זמירה. כן, אוקיי. אנא, דו... זי דורזי, אנא דורזי. יפה מאוד, נתת
דגש על היה בסיכון. אנא דורזי. דורזי זה חיית, לא? לא, זה דרוזי. אה, חשבתי דרזי. דרזי זה רק בערבית של עיראק. אה, אוקיי. בערבית ספרותית אומרים חיית. חיית, כמו בעברית, אוקיי. כן. אה, דורוז, דורוז. אופרה, תמשיכי לקרוא. ארבע. תי. עוד פעם. האם תי. למה, סליחה. האליף הראשונה יש להם זה עם פרחה. מה עם האליף השנייה? האם תי. בית סויון. האם תי. הינד. יפה מאוד. מה זה אומר לדעתך? אתה הודי. הודי? אוקיי, לא. הינד זה שם של בחורה. עכשיו, שימי לב, פה, אם אנחנו קראנו, תסתכלו בבקשה בעמוד 52. אז אנא זה אני. אנטה זה אתה. אנטי זאת את. אוקיי? אז מה שאנחנו קראנו במספר 4 זה האנטי הינד, כלומר את הינד. האם את הינד? אוקיי? עכשיו אני רוצה להגיד, אם אתה הודי, אני הייתי שואל, האנת הינדי? הינדי זה הודי. אה, אתה מדגיש את הדלת. אוקיי. לא, זה הינד, הינד זה שם, כנראה המקור של השם הזה גם קשור להודו, אבל לא משנה. תנסי לקרוא את חמש בבקשה. הייתי בסביבה. לאט לאט, לאט. רגע. זה אבני. יפה מאוד, אבני. אדיב. יפה מאוד. אבני אדיב, את יודעת מה זה אדיב? מנומס, לא? נכון. ויש לזה עוד משמעות שהוא כאילו... מנומס. גם משורר או סופר. אדיב זה גם כאילו מישהו שיודע בטוב מאוד בשפה הערבית. זה אדיב, אוקיי? נדיה. האינטי. עוד פעם תגידי. האינטי. איפה יש לך טעות לדעתי? האליף השנייה, את החלטת שזה כסרה? למה? האליף הראשונה זה א, נכון? האליף השנייה מה היא? אותו דבר. נכון, אז תגידי, אה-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 א
האן. יפה, יפה. האנטי. יופי שיש עדים, ולפעמים אני אומר, אבל אמרת האנטי. לא, לא. אוקיי, אז האנטי. האנטי בן... לא, לא, לא. מה יש לנו על הלבע? בינת. בינייה. בינת זה אני מתרגמת לעצמי מערבית רגילה. אבל בנות, אתן שמות לב, אתן קוראות למעשה משפטים בערבית. תמשיכי לקרוא עוד משפט, שבע. רגע, לא, לא, שימי לב, יקירתי, נדיה. יפה, לא, אני רוצה להדגיש עוד פעם, נכון שזה מובן מאליו, אבל לא עושים את זה משום מה, וזה פשוט תתרגלו לזה. יש מילה,
לוקחים את האות הראשונה, רואים איזה תנועה מתלבשת עליה, קוראים את זה בלב וממשיכים הלאה למילה השנייה ובחלה. Okay. עכשיו פה יש לנו תה ויש לה כסרה, אז היא, ותמשיכי האות השנייה. היא. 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 כן. היא. בינט, בינט, נכון, נורה, מצוין, היא הבינט נורה, מצוין, או נורה, לא משנה, כן, תמי, תנסי שמונה, זה לא כל כך קשה, אז פה יש לנו את אליף, זה נכון, נכון? המזה עם פתחה, נכון? כן, יפה. נכון. ופה יש לנו... זה תא. תא זה שתי נקודות למעלה, שתי נקודות למטה היא... בא. לא, נקודה אחת למטה זה בא, שתי נקודות למטה זה... יא. יא. נכון. אוקיי. אבל היא בסיכון, היא בסיכון, כן? נכון. אה? אז יש לנו אב. זה לא בא, יקירתי, זה שתי נקודות, זה יא. נכון. זה איי, איי. נכון. איי, האות האחרונה, בבקשה לא לדבר. איינה. איינה, יפה מאוד. איינה, תמשיכי הלאה, מילה השנייה. איינה... נקודה למטה זה? בי, בא. בא, יפה. עם פתחה, אז איינה בא? בנה... בא. בנת. בנת. בנה. נכון? על אלבא יש לנו פתחה, נום יש לנו פתחה. בנת. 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 תמשיכי. נכון. המילה האחרונה, האות הראשונה, מה היא? מה שלמדנו היום, נכון? כן, נון. נון. מה יש לנון הזאת? נו. יש לה שדר, נו. נו, יפה, והוואו מעריך, אז זה נו. זה נו, רע, נורי. רע יש לה כסרה, נכון? נו. נורי. נורי. נורי, עד כאן. נכון. אז כל המשפט... איפה הבנות של נורי? אנחנו מספר שמונה. איינה בנת נורי. איפה הבת של נורי? איינה בנת. בנת, הבנות. הבנות של נורי. איפה הבנות של נורי? איינה בנת נורי. אוקיי? אוקיי. זמירה. בי, בי, יא. לא, לא, פספסת משהו. לא, רגע, רגע, רגע. למטה, נקודה זה בי, לא? כן. בי, מה האות השנייה? בי, ביי, טי. עד כאן. בי, ביי, טי. מה זה בי, ביי, טי? בבית שלי. יפה מאוד, ביביתי. ביביתי. טי... נכון, טין. ביביתי טין, וואה, זה... איתון. ביביתי טין או זיתון. נכון, וזיתון, יפה מאוד. וזיתון. באמת, תראו, באמת, מה שאת עושה זה הדבר הנכון. לוקחת עוד, מטפלת בה, עוברת לעוד הבא. זה לקחת טורקי, להרוג אותו, צריך להרוג את הטורקי ולנוח. אוקיי, תמשיכי עוד, עשר. עכשיו, שלוש אותיות אמרנו זה. מספר עשר, כן? די, די, עשר? עשר, סליחה. למטה זה יא. מה זה יא? אגב, אתן זוכרות. יא, אדוני, פנייה. מילת פנייה. יא, זאת מילה. שאנחנו פונים לאדם כלשהו, כן. בשם או בתפקיד או לא משנה, זה יא זמירה, יא אופה,
עופרה, יא נדיה, ככה יא אבני, יא בנתי, תמיד, שאנחנו קוראים לאדם, כלשהו. יא אנואר? יא אנואר. יא אנואר. איינה בינט? לאט לאט. הנמדח ביקי, נורי. לא, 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 המילה השנייה. איינה? המילה השנייה, האות הראשונה זה בא, האות השנייה מה היא? בי. האות השנייה. השונה בית. נכון. שתי נקודות. יוד. נכון, יפה. עכשיו תקראי. איינה בי. לא, זה לא בי. זה ב. ב. סליחה, פה חסר לנו, פה טעו בספר. לזה טעות. על אלבא אמור להיות פתח, אוקיי? איינה בן. בית. בית. איינה בית נורי. מצוין. מצוין. יפה מאוד. יא אנואר. איינה בית נורי. כן. אפרופו, אני שמעתי ממישהו, אני קצת קשה לי להאמין בזה, שפוענים שפעם בעבר לא היו נקודות. כלומר, אותן אותיות נראות אותו דבר, אבל בלי נקודות. אבל הם היו רואים את המילה, ומתוך המשמעות במשפט היו מבינים שהמילה הזאת זה מביתי או נורי, כל דבר אחר, הם פשוט היו מבינים את זה, אני קצת קשה לי להאמין שזה ככה. אוקיי, עופרה, תנסי 11, ופה באמת תרגיל, תסתכלו אליי, תסתכלו אליי כולכם, אני רוצה עוד פעם שתזכרו, ואני רוצה שתענו לי במקהלה. נקודה למעלה, מה זה? נון. יפה. אני רוצה מקהלה. נקודה למעלה? נון. נקודה למטה? בי. שתי נקודות למעלה? תא. שתי נקודות למטה? יא. יא. שלוש נקודות למעלה? תא. נקודה למטה? אין. ב. אין. נקודה למטה, זה בא. נקודה למטה, שמענו שלוש. אוקיי, לא להתבלבל, נקודה למעלה נון, נקודה למטה בא. שתי נקודות למעלה זה תא, שתי נקודות למטה זה יא. שלוש נקודות למעלה זה סא. ובזה נגמר, יש חמש אותיות שנראות זהות מלבד הנקודות. אוקיי? עכשיו, עופרה. האות הראשונה זה סא. יפה מאוד. אבל זה, לפי הניקוד זה סי. סי, יצא מן הכלל, יפה מאוד. עכשיו זה יוד, יא. כן. יש להליף שמעריכה? סי, יא. יפה. סייבי? מצוין, כל הכבוד. סייבי, את יודעת מה זה סייבי? לא. הלבוש שלי, לא? מצוין, הבגדים שלי. סייבי זה, עכשיו, נדיה, את יודעת, אתם קוראים את זה ביחיד? סאוב. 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 אוקיי, סאוב זה בגד, סייב זה בגדים, אוקיי? אז סייבי? סייבי. בי יפה, בי בא בי בי תי בי בי תי מצוין קצת קיבלת עזרה, אבל זה בסדר. בי, בי, תי. שימו לב פה כמה אותיות שנראות אותו דבר. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, נכון? בי, בי, תי. מזל שנגמר עם יא של צורה אחרת. אוקיי. תקריא 12 גם. בי, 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 בי,
בית. יפה. בית, נכון. אורי. בית אורי, יפה מאוד. בינה. מצוין, בינה. ביתי. מצוין. ובית. נכון. רבב. מצוין. שימי לב איזה משפט ארוך קראת. אופרה. תהיי גאה בעצמך. הבנתי חלק. אבל מה זה רבב? בית אורי בין הביתי ובית רבב. כלומר, בית של אורי בין הבית שלי והבית של רבב. אוקיי? רבב זה שם? שם, כן, שם. אוקיי. אחרונה חביבה, נדיה. 13. לא, על עליה יש פתחה. לא, זה לא רע, כי יש לה נקודה. היד? לא, מה זה? היז? לא, יש לה זה, יש לה כסרה. ומה שהמשך של אותה מילה. זה עם כסרה. ויה שמעריכה, היזיד. בן... לא, לא, בא, זה עם כסרה, שים לב. איפה? למה זה לא? המילה השנייה, זה בא עם כסרה. היזיד. זה בי. זה בא עם כסרה, בי. בין יא... לא, לא, לאט לאט, סליחה, יקירתי. על אלבא יש כסרה, זה בי, נכון? בי. אחר כך האות השנייה זה נון, נכון? נא. יש לפתח, אז בי נא. תמשיך. בינה יא... לא, האות השלישית, נקודות, שתי נקודות. בינה... זה תא, נכון? הסכמנו? ותחשבי שיש לך את הקם. בינתה. עזית בינתה, מה זה הדבר הזה? בינתה, אחר כך האות הבאה, שוב זה עם כסרה. בינתה, אין לך אור בכלל. בינתה, מי? יא, בנתניה. בנתניה, יואו. איפה היה לך קושי, תגידי לי. לא יודעת, התבלבלתי, המשכתי לאות הבאה, למילה הבאה. טוב. בנתניה, אוקיי. זה לא ה, יש דמה, יקירתי, את רואה עוד, תלבישי עליה את התנועה שלה. אז למה זה הו, כאילו, לא? זה הוא. הוא, יפה. הוא זה הוא, כן. כן. לא בא, אלא? בינה, אין דגש, בינה. בינהרי. יא. יפה, בנהריה. בנהריה, יואו. זה מילים. בסדר? אוקיי, תקראי את המילה האחרונה, את הסעיף האחרונה. אנ... אנ... וואר...
אנואר, שם? כן. מה יש לי על הזה? יש לי כסרה, נכון? כן. אז זה וזי, אבל יש לי יא שמעריכה, אז זה וזי. האות האחרונה היא וזיר. יפה מאוד, אנואר וזיר. וזיר אגב זה שר. שר. אוקיי? טוב. איך הייתה התעמלות היום? כן, שברנו את השיניים כעוגן. אבל לא רע. טוב, אבל באמת למדנו עוד חדשה, ותרגלנו אותה בכל מיני צורות בתוך מילים, למדנו קצת אוסר מילים, ונראה, אני אולי נשלח לכם קצת עבודות בית שתעשו בתוך החוברת הזאת, ונתראה בשבוע הבא. נקווה שזה מוקלט, שאני אתן לבנות שלא היו. לילה טוב. אז יש אפשרות לקבל את הטלפון לנחם את לדבר עם... כן, אני אשלח לכם בקבוצה. תשלחנו שנוכל לצלצל. עובד בטלפון. מה קורה? רגע, מפספסתי. בעלה של דרור הנפטר. אוקיי. עכשיו הוא היה חולה, ידעה את זה, אבל... בכל זאת. לפחות נכתוב לה הודעה. לנחם, אני מאמין שתקבל את זה יפה. אז תודה רבה ולהתראות בשבוע הבא. ערב טוב. ערב טוב. ביי.